טוב, אז שלום לכולם. היום נתחיל עם היררכיקל קלאסטרינג ואחרי זה נעבור ל-PCA. בעצם נראה גם טיפה הסבר תיאורטי, אבל יותר את הקוד ואת הדברים, ואז נעבור גם לקרנל PCA, של זה גם עברתם בהרצאה. גם לצערי אולי לא ניכנס יותר מדי לתיאוריה ורק נראה את הקוד, וזהו, זה מה שנספיק היום. ואחרי זה תרגול הבא נעבור לרשתות נוירונים. סבבה? אז בואו נתחיל עם היררכיקל וקלאסטרינג. אז בואו נראה. קודם כל אני אריץ את זה תוך כדי גם, סתם שיהיה. אז קודם כל אני עכשיו מגדיר לכם חמישה משתנים, חמישה סאמפלים. לכל סאמפל יש שלושה ממדים x, y ו-z. איך אני יוצר אותו? פשוט בצורה שהיא רנדומלית עם רנדום. אפשר לראות כאילו 5 על 3. אז בעצם כל סאמפל הוא ב-R3 ויש לי בעצם 5 כאלה. אפשר לחשוב על זה כאילו אנחנו עכשיו הולכים לעבור על היררכיקל קלאסטרינג שהוא אגלומורייטיב. שמה זה אומר? אני מתחיל שכל סאמפל הוא קלאסטר בפני עצמו. כלומר אז פה זה קלאסטר, זה קלאסטר, כל אחד מהם זה קלאסטר. עכשיו נראה איך עושים את זה עם SciPy, שזה טיפה יותר מסובך, ואחרי זה נראה איך עושים את זה עם sklearn בשורה אחת, אבל שמת זה שתרגישו את הדברים. אז אני עכשיו עושה אימפורט לשתי פונקציות שהן אלה מ-SciPy, ובואו נראה מה נעשה. אז קודם כל אני רוצה מטריקה אוקלידית, אני רוצה לחשב את המרחקים בין כל הנקודות, כלומר יש לי פה 5 נקודות, אז אני רוצה 5 צ'וז 2 מרחקים בעצם. אז זה בדיוק, עכשיו עזבו את כל מה שכתוב כאן, זה בדיוק מה ש-pdist עושה לי, כלומר הוא לוקח את כל הדגימות שלי ועושה את המרחק האוקלידי 5 צ'וז 2 פעמים. יש לי 5 דגימות, ועכשיו זה משהו שנקרא Condensed Matrix. זו צורה מאוד מיוחדת של כאילו סוג של וקטור. עכשיו אני רוצה את הדבר הזה להפוך למטריצה, מטריצת מרחקים. אז אם זה כאילו יש לי פה 5 צ'וז 2 ערכים שזה כל המרחקים, זה ממש מטריצה מלאה של כל המרחקים, כלומר פשוט עם הטרנספוז. אז זה שקול לגמרי, כלומר זה פשוט מטריצה של המרחקים, ועל זה אני פשוט יוצר דאטה פריים. סבבה? זה פשוט מטריצת המרחקים. מילה וקטור זה היה וקטור של 5.2. אני לא חושב שזה היה עובד כי זה פורמט אחר קצת, לא חושב שפנדה זה היה מקבל את זה כאילו, אבל תכל'ס זה המידע שהוא כולל, כן. סבבה, אז זה כאילו המרחק כרגע בין האשכולות, תחשבו על זה ככה. עכשיו, את הדבר הזה אני מכניס לתוך, כאילו קודם כל אני אעשה לכם import linkage, וזה עושה לי בעצם את הקליסטור הזה. אז אני עכשיו קורא ללינקייג', שם את המטריצת מרחקים ההתחלתית שלי בין כל האשכולות, ועכשיו יש לכם כמה מטריקות שלמדתם בהרצאה, היום פשוט נשתמש באוקלידית, סתם נראה איך זה, ומתוד קומפליט, שכאילו מה זה מתוד קומפליט? אם אתם זוכרים, מה כאילו המרחק בין שתי קלאסטרים? נעשה את זה. אם יש לכם שתי קלאסטרים, רגע, כן, נכון, רק סתם אני רוצה לצטט את זה. יופי. אז אני יש לי פה כאילו זה קלאסטר, זה קלאסטר, ואני כאילו רוצה את המטריקה האוקלידית, אז מה שקומפליט אומר לי, מה המרחק בין שתי קלאסטרים? קח פה את הנקודה הכי רחוקה, פה את הכי רחוקה, ותחשב את המרחק האוקלידי ביניהם, שזה תכלס מרחק בין שתי קלאסטרים, וזה בעצם מה שנעשה כאן. סבבה? ועכשיו, אז פשוט עושים את זה, וזה מחזיר לכם מטריצה בעצם, שמה זאת המטריצה הזאת? זה הדבר הזה. עכשיו, כדי להסביר את זה, אני שנייה עוד לא עברתי לקוד הזה של הדנדוגרם, אבל בואו נראה אותו, ובעזרת זה גם תבינו את המטריצה. אז מה בעצם קרה לי כאן? היה לי בעצם כמה נקודות, ועכשיו מסתבר שהנקודה הזאת של ה-ID 0 וה-ID 4 היו הכי קרובות. אז הוא בחר לקלסטר אותם ביחד לקלסטר אחד. עכשיו אחרי שהוא עשה את זה, נשאר לי בעצם הקלסטר הזה, ID 1, ID 2, ID 3 והקלסטר המאוחד. ועכשיו שוב פעם אני חשב את כל המרחקים,
ויאחד את השתיים הכי קרובים. ואז מה שקרה, שבעצם שתי אלה היו הכי קרובים, ואז הוא איחד אותם. אז עכשיו יש לי את הקלאסטר הכתום, יש לי את ה-ID3 שהוא לבד, יש לי את השתי אלה, ואז עכשיו הוא בעצם החליט ש-ID3 והקלאסטר הזה הכי קרובים, ואז הוא איחד אותם, ואז בסוף איחד את כולם. זה בקיצור כאילו הגלומורטיב קלאסטרינג. אז תגידו אם יש שאלה על זה. וזה המטריצה הזאת שכאילו עשינו כאן עם הלינקייג', כאילו מתארת בדיוק גם את הדנדוגרם הזה. כלומר, קודם כל עשינו בעצם קליסטור ביחד של 0 ו-4, הפכנו אותם לקלאסטר אחד, וזה גם המרחק בין הנקודות. אחרי זה את הקלאסטר הראשון ואת השני, אחרי זה את הנקודה השלישית הזאת והקלאסטר החמישי, כאילו מה שיצר כאן, ממש כאילו אותו דבר. אז כאילו תגידו אם יש שאלה על הדברים האלה, זה ממש כאילו, ממש טכני עד עכשיו. ואם אין שאלה אז בואו נמשיך. אגב, כאילו דנדוגרם פשוט מסייפאי, פשוט עושים את זה, באמת לא מסובך. עכשיו, כאילו כל זה שאולי זה נראה טיפה מסובך, בואו נראה איך עושים את זה עם sklearn. אז אני עכשיו אלך ל-sklearn ואעשה אימפורט לאגלומורטיב קלאסטרינג, ואני אצור את האובייקט שלנו. עכשיו כאילו שימו לב, בדנדוגרם זה לא באמת אומר לי איזה מספר קלאסטרים לבחור, אז אני יכול לבחור איך שאני רוצה. אז ב-sklearn יש לכם אופציה לבחור את כמות הקלאסטרים, פה בחרתי 3, ומרחק פה בחרתי אותו דבר אוקלידי ו-linkage complete. ועכשיו אני עושה fit predict, גם לומד את הקליסטור וגם עושה פרדיקציה ל-X'ים, כלומר איזה לייבלים או איזה קלאסטרים הם נמצאים, ואני משיג 1, 0, 0, 2, 1. זהו, זה בעצם עם 3 קלאסטרים, וזה בעצם הקלאסטרים שקיבלנו. עכשיו בואו סתם נראה עוד דוגמה עם 2 קלאסטרים. כן. לינקייג'. אוקיי, אז אני אחזיר את הציור. לינקייג' זה אומר איך אתה מחשב מרחק בין 2 קלאסטרים בעצם. אז נניח יש לנו פה 2 קלאסטרים, אז לינקייג' קומפליט אומר איך אני עכשיו עם המרחק האוקלידי, זה מה שבחרתי, אבל איך אני מחשב מרחק בין 2 קבוצות. זה פשוט אומר, תיקח את השתי נקודות הכי רחוקות, תחשב בין 2 נקודות, כאילו את המרחק הזה האוקלידי, וזהו, זה מרחק בין 2 קלאסטרים, זה מה שזה אומר כאילו. עכשיו, כן, זה איזה לינקג' אתה רוצה, יש גם לינקג' שהוא שורט נראה לי קוראים לזה, שאתה כאילו בין הנקודות הכי קרובות, כל מיני, גם מרחקים שונים, כאילו מקום אוקלידי יש לך מנהטן, מונוהוליס, כאילו כל הדברים האלה. זה פשוט חלק מהאלגוריתם, כאילו איך אתה מחשב מרחקים. ולפי זה ככה הוא בונה את הקלאסטרים פשוט, עם איזה מטריקה שאתה רוצה. אבל זה כאילו באמת לבחירתכם, ואולי גם תלוי טאסק בעצם. סבבה. אז עכשיו, יש לי פה פונקציית utility, של איך לעשות פלוט לדנדוגרם, שזה מה שראינו למעלה. עכשיו כאילו היא מאוד טכנית, לכן אני לא רוצה לעבור עליה יותר מדי ולשעמם אתכם. אז מה שנעשה, קודם כל דבר יפה, בואו נעשה לוד לאייריס, כבר ראיתם את הדאטה סט הזה של הפרחים, ואני מחליט על threshold של 3.8 ונראה תכף מה הוא אומר לי. עכשיו אני עושה לכם agglomerative clustering גם עם linkage complete וכל זה, ואני אומר פה שימי את ה-threshold של הדיסטנס, ותכף נראה מה זה אומר. ושימו לב שפה לא בחרתי את כמות הקלאסטרים, אלא ה-threshold הזה יבחר לי את כמות הקלאסטרים. אז תכף נסביר על זה, ובואו נעשה פיט, נלמד את הדאטה, וזה כל הפלוט של הדנדוגרם, זה מה שקיבלתי. אז קודם כל בהתחלה היו לי הרבה קלאסטרים קרובים שהתאחדו להם ככה, ואז מתאחדים ומתאחדים. שימו לב אבל, קודם כל ציר ה-X זה ה-ID של כל נקודה בעצם, אבל מה זה ציר ה-Y? ציר ה-Y זה המרחק. עכשיו שאני כאילו עושה לכם את הדבר הזה, זה אומר לי בעצם שהמרחק בין הקלאסטר הזה לקלאסטר הזה, שזה כאילו זה בדיוק על ציר ה-Y. כלומר פה זה אולי 3.2, זה המרחק בין הקלאסטרים, ובגלל שאתם מתחילים כאילו מלמטה ללמעלה, אז כל פעם המרחקים גדלים בעצם.
לכן ככל שאתם עולים למעלה, המרחקים פה גדלים ככה. עכשיו אני בוחר פה, אני בחרתי בטרשולד מרחק של 3.8, שמה זה אומר? ברגע שאני מתחיל לחבר שתי אשכולות ועובר את 3.8 במרחק, אני עוצר. כלומר, אני מבחינתי עצרתי את הקליסטור שלי כאן, ולכן בחרתי בשלושה אשכולות. רגע, סבבה. כן, נכון. לא, לא, כי זה התחבר אחרת, כן, בדיוק. אז הנה, כאילו, זה קלאסטר, זה קלאסטר, וזה קלאסטר בעצם. אז זה שלושה קלאסטרים. אז ככה, אם אתם רוצים לבחור את כמות הקלאסטרים לפי הטרשולד, שגם אולי תעשו על זה נניח גריד סרצ' או דברים כאלה, כאילו אין ממש מדד לפחות שאני מכיר שכאילו בוחר לכם אותו בצורה טובה. וזהו, זה היררכי על קלאסטרים, תגידו אם יש שאלות. בואו נראה. אולי כנראה זה הפלוט הזה פשוט ממשיך כאילו לעשות את זה, כאילו. אבל לא, כאילו לא קריטי. כן, סבבה. אז זהו, סיימנו היררכי על קלאסטרים, ועכשיו נעבור לחומר המעניין יותר שזה PCA, Dimensionality Reduction. אז קודם כל אני רוצה כזה טיפה להזכיר לכם מה זה PCA כזה, עם הסבר טיפה תיאורטי, לא נוכיח אותו לגמרי, אבל נראה כזה את הכיוון של ההוכחה. אז קודם כל טיפה כזה גם חזרה על אלגברה ליניארית ודברים כזה מעניינים. אז קודם כל, עכשיו יש לי הרבה נקודות שהם חיים ב-RD. כלומר, יש לי הרבה XI'ים שהם במרחב RD. ועכשיו, בואו נגיד, אני עכשיו מסתכל על הדאטה שלי. כלומר, זה הדאטה. ועכשיו לי זה נראה בעין כאילו הוא על תת מרחב קטן יותר, והוא לא ב-R2. אז אני עכשיו אנסה איכשהו כן לשים אותו במרחב הקטן יותר. אני רוצה למצוא מרחב קטן יותר ולהטיל אותו שם. אז איך אני בוחר את המרחב הזה? אז בואו נראה. כלומר, המטרה שלי היא למצוא איזשהו בסיס, ונגדיר אותו ככה, שזה מטריצה, היא תכלול R וקטורים, V1 עד VR, שכולם הם ב-RD כמובן. אז נניח במקרה הזה, יהיה לי כאילו רק V1, וזה כאילו D שווה 2 בעצם, אוקיי? ואני רוצה להטיל. אז קודם כל איך אני מטיל? אתם מסכימים איתי? בואו נראה שתי מקרים. אם XI שייך לספן של V, כלומר הוא כן בתת מרחב הזה, הוא כן על הקו, מה זה אומר? ש-X הוא צירוף לינארי של ה-V'ים, נכון? כלומר X הוא איזשהו AI, AJ, VJ, נכון? ממש אלגברה לינארית. עכשיו אז אני יכול, אז הדבר הזה זה הרבה A'ים, אני יכול להגדיר לכם וקטור A והוא A1, וכמספר הוקטורים במרחב הקטן יותר R, וטרנספוז. בעצם מה שאני מקבל, ש-X שלי, כלומר לפי הדבר הזה, זה בעצם, בואו ניקח את הבסיס ונכפיל אותו ב-A, נכון? זה ממש שקול. כאילו אם אתם זוכרים מאלגברה לינארית, כאילו תיקחו A1 עד AR, זה בדיוק מה שזה עושה, זה ייתן לכם את הצירוף הלינארי הזה. כאילו אתם איתי או יש שאלות על הדבר הזה? אז בעצם מה שהגעתי אליו, שאם X הוא כן בתת מרחב הזה, ו-A זה ההיטל שלי, אז להכפיל ב-V מחזיר לי את X. עכשיו בואו נעשה דבר נחמד. קודם כל ה-V הזה, מלבד שהוא בסיס, אני רוצה שהוא יהיה בסיס אורתו נורמלי, כי אני יכול, וזה הרבה יותר נוח. עכשיו מה זה בסיס אורתו נורמלי? זה אומר לי שכל המכפלות הפנימיות הם או 1 או 0, כלומר אם זה אותו וקטור או וקטורים שונים זה 0, שכאילו זה אומר לי שאם תיקחו את V טרנספוז V, שזה מטריצת כל המכפלות הפנימיות האלה, זה האיבר ה-IJ שלה,
תקבלו שזה מטריצת היחידה. אז עכשיו, גם אם לא עקבתם לגמרי, זה בסדר. כלומר, אני הגעתי לזה ש-X הוא V כפול A, ו-V טרנספוז V זה I. אז בואו נכפיל ב-V טרנספוז את שתי אגפים. אז זה אומר לי שאם נעשה V טרנספוז X, זה בעצם כמו לעשות V טרנספוז VA, שזה בעצם, ו-V טרנספוז V זה בעצם, לא רגע, כן, אבל נראה לי יש לי טעות קטנה. כן, צודקים, כן, זה A. אז קיבלתי את הדבר הזה, שמה זה אומר? אם אני רוצה, קודם יש לי את הוקטור X שהוא המקורי, אם אני אכפיל אותו ב-V טרנספוז, אני אקבל את ההטלה שלו, את A, במרחב הקטן יותר. וזה למה תמיד כאילו מכפילים ב-V טרנספוז. זה מה שה-PCA עושה. ובואו נראה. אז בעצם זה במקרה ש-X הוא כן בספן של V. מה קורה ש-X הוא לא בספן של V? אני בעצם מקבל את הדבר הזה. כלומר X אמרנו שהוא VA, ו-A הוא V טרנספוז X. אז אני אקבל בעצם, רגע, רק שנייה. אז אוקיי, אז אם X הוא לא בספן, X הוא לא שווה ל-V של A, כלומר X שונה מ-V טרנספוז, מ-V כפול V טרנספוז X. ואם הוא כן, אז זה כן שווה. אז כאילו מכל הדבר הזה, מה שחשוב לי שתבינו, אני אמחק את זה, שאם אני אקח את הוקטורים שלי X, ואני בעצם עכשיו יטיל אותם למרחב הקטן יותר, ואני אשחזר אותם עם V, אז אם XI הוא כבר היה בספן של V, אז שתי הדברים האלה שווים. אם הוא לא בספן, הם לא שווים, אבל עדיין אני דורש שהם יהיו כמה שיותר שווים. כלומר ש-XI גם אם הוא לא שווה לגמרי, שיהיה קרוב אליו. ומה זה אומר קרוב? זה אומר, בואו נגדיר את המרחק האוקלידי בעצם, ביניהם, וניקח את הסכום על כל הדוגמאות שלי, ועכשיו אני רוצה, זה משהו שנקרא Reconstruction Error, כלומר אני לקחתי את ה-XI שלי, ואני שם אותם במשהו, במרחב קטן יותר, שזה V טרנספוז XI, כלומר כאילו שמתי אותם דרך משהו כזה שמקטין לי, ואז אני כאילו מחזיר אותו בחזרה עם זה, בעזרת זה שאני מכפיל ב-V, ואני דורש שהשחזור שלי של XI מהמודל יהיה כמה שיותר קרוב ל-X. כלומר אני רוצה את הדבר הזה, מינימייז, למזער, כאילו בעצם על הדאטה שלי, אבל עם אילוץ, כמו שאמרנו ש-V זה בסיס אוטו נורמלי, אז minimize such that V transpose V זה I. וזהו, זה בעצם המטרה של PCA. אז תגידו בינתיים אם יש שאלות על V. אתה מוצא את V כאילו. עכשיו כאילו לפתור את הדבר הזה זה נראה לא פשוט, וגם לא נראה ממש את כל הפתרון, אבל כאילו היה לי חשוב שתבינו כאילו מה המטרה של PCA. עכשיו יש פה אז קודם כל אמרנו שזאת היא המטרה שלנו, נכון? כלומר למזער את ה-reconstruction error כמה שיותר. עכשיו אם מפתחים את הדבר הזה, כאילו מה זה נורמה בריבוע? זה בעצם מכפלה פנימית, נכון? הוקטור טרנספוז כפול הוקטור. עושים את כל הפיתוח הזה, אני לא רוצה כאילו יותר מדי להעמיס עליכם עם זה, כי זה תרגול. אבל בסוף מה שחשוב לי שתבינו שה-reconstruction error minimize, כלומר למזער את ה-reconstruction error שקול ללמקסם את הדבר הזה. V טרנספוז, covariance של X כפול V.
שזה בדיוק מה שאת הבעיה הזאת אתם פתרתם בהרצאה בעצם, ובעצם שתי הבעיות האלה הן שקולות. עכשיו כאילו מה זה אומר V transpose covariance X כפול V? ובעצם אפילו כאילו יותר מזה, המטרה שלי, כאילו פה לוקחים רק וקטור אחד כאילו בבסיס, אבל בצורה יותר כללית המטרה שלכם היא למקסם, תעברו על כל ה-V'ים האפשריים, V1 עד R, ואתם לוקחים את ה-VJ transpose covariance X כפול VJ, וכאילו מה שיפה, אולי לא הוכחתם את זה לגמרי בהרצאה, אבל זה באמת משהו שגם ראינו בסטטיסטיקה, כאילו אבל מי שלא ראה את זה זה גם בסדר, זה לא כזה נורא. הדבר הזה זה בדיוק ה-variance של AI. כלומר אם אתם לוקחים את הוקטור X שלכם, כאילו זה ה-principal component שלי V1, אם אתם לוקחים את הוקטור X שלכם שהוא איזשהו דגימה בדאטה, אמרנו שאפשר להטיל אותו לתת מרחב, נכון? עכשיו מה זה להטיל? זה בדיוק זה, ה-A הזאת. אז מה שקיבלנו שאנחנו רוצים למקסם את סכום כל המכפלות האלה, אנחנו בעצם רוצים למקסם את סכום הווריאנסים של ההטלה, של וקטור ההטלות בעצם. אז זה בעצם למה PCA ממקסם ווריאנס. ועכשיו עוד משהו יפה, שהווריאנס AI הזה, אפשר לראות שהביטוי הזה זה בדיוק הערך העצמי. כלומר, לא רק שאתם רוצים למקסם את הווריאנסים, הווריאנס AI זה בדיוק למדה I. אתם רוצים למקסם, כלומר בסוף המקסום ייתן לכם את הסכום של הערכים העצמיים. סבבה? אז זה פחות או יותר כאילו מה ש-PCA עושה, וניסיתי להסביר לכם גם מההסבר הזה של אינקודר דיקודר להסבר שעשיתם בהרצאה. אז זהו, זה כאילו פחות או יותר התיאוריה שרציתי לעבור איתה. תגידו אם יש שאלה. או שיותר מדי סיבכתי עם המתמטיקה. באמת עוד משהו יפה אחד, שכזה רציתי להראות לכם. נניח שהמרחב המקורי שלי זה כאילו R2, ויש לי כאילו principal component או כאילו וקטור עצמי V1 שאני מוצא. מה זה אומר למקסם את הווריאנס, ש-V1 ממקסם לי את הווריאנס? זה אומר, קחו את הדגימות שלכם, ה-X'ים, כלומר זה הרבה דגימות, תטילו אותם, שמה זה אומר תטילו אותם? תסתכלו כל אחד על ה-A שלו, A, ו-PCA ממקסם לי את variance A. שמה זה אומר לי? ככל שהדאטה שלי הוא יותר על V1, כלומר ככה, אז ה-variance יותר מתמקסם לי, שזה בדיוק מה ש-PCA יעשה. אבל אם נניח הדאטה שלכם הולך ככה, אבל V1 הוא אורתוגונלי, אז שתטילו אתם כל פעם תקבלו אותו A, ואז variance 0, שזה בכלל אותו. אז זהו, זה גם אילוסטרציה כזה, כאילו מה PCA עושה בעצם. וזהו. אז אולי קצת סיבכתי עם ההסברים המתמטיים, אבל בואו ניגש לכל. סבבה. אז בואו נעשה אימפורט לחבילות שלנו. בואו ניצור דאטה 3-ממדי, יוצר עם נמפאי כרגיל, ויש פה גם כל מיני קוסינוסים וסינוסים, סתם שיהיה כאילו מעגלי כזה יפה, באמת לא כזה קריטי, יש לנו דאטה וזה מה שחשוב. ובואו נראה. אז קודם כל למי שרוצה, ככה כאילו מיישמים את PCA לבד. זה כאילו הפיתוח שעשיתם בהרצאה עם SVD. ואגב, אם מישהו רוצה, יש לי עוד פיתוח שאת זה אני רשמתי. כאילו זה לא חלק מהקורס ממש, אבל אם אתם רוצים עם Eigenvalue Decomposition, כאילו עם לחסון, אז שוב, כאילו ממש איך לחשב את ה-covariance, לקחת וקטורים עצמיים, מערכים עצמיים, לעשות להם סורט מהגדול לקטן, וככה להשיג את V. אז זה שתי דברים שהם ממש שקולים, כלומר לפתח את PCA לבד. ועכשיו, אחרי שכאילו עברנו פחות או יותר על הפיתוח המתמטי, בואו נעבור לאיך עושים את זה בשורה אחת עם SKLearn. אז אני עכשיו מ-SKLearn אעשה אימפורט ל-PCA, מגדיר אותו עם two components, כלומר שתי וקטורים עצמיים,
אני לוקח את המטריצה שלי X, שהמטריצה X הזאת, בואו נראה, X.shape, 1,000 דוגמאות, כל דוגמה ב-R3, סבבה? ועכשיו אני רוצה להטיל את זה למרחב דו-ממדי עם PCA, אז אני עושה fit transform ומקבל את X2D, אז בואו נראה, ובאמת עבר ל-R2 בעצם. וכנ"ל אם אתם רוצים גם להדפיס את ה-principal components, כלומר את שתי הוקטורים V1 ו-V2, אז PCA.components, שתי הוקטורים, שהם ב-R3, וזהו, ככה עושים כאילו PCA פחות או יותר. וזה סתם גם להראות איך כאילו 5 דוגמאות מתוך זה. עכשיו יותר מזה אמרתי לכם שגם אפשר לשחזר את הנקודות, כאילו עד כמה שאפשר, בגלל שיש לנו גם עיבוד של מידע. כלומר היה לי X, העברתי אותו ל-X 2D, דו-ממדי, ועכשיו ב-PCA אני יכול להפעיל inverse transform ולהחזיר אותו לתלת מימד. סבבה, אז בואו נריץ את זה. ואני מקבל reconstruction error של 37, שזה כל המרחקים האוקלידיים האלה שראינו. עכשיו, עוד... אז זהו, שלא מסתכלים על ה-error יותר מדי, מסתכלים על סכום הערכים העצמיים, אבל נראה את זה כאילו בהמשך. אז על ה-error הוא מדד פחות כאילו לכמה זה טוב. כי האלגוריתם מנסה למזער את זה, אבל כאילו ה-37 לא אומר לי ממש משהו, כאילו. אה, אני צריך לחשוב, אתה אומר כאילו כמה principal components אתה משתמש, ואז לפי זה להשוות, כאילו. זה פחות נהוג, אולי אפשר, אבל פחות נהוג. סבבה, אז רק בואו נעבור על זה. קודם כל זאת פונקציה נחמדה שאומרת לכם האם שתי מטריצות הן קרובות, אז אפשר לראות שזה כאילו בואו נראה. זה ה-reconstructed vector דרך ה-SVD, כלומר היישום שאתם עשיתם בידיים בעצם למעלה, וזה של scalar. אפשר לראות שיצא כאילו די קרוב, כלומר זה אומר לי אם מטריצות הן שוות עד כדי איזשהו אפסילון, אז פונקציה די שימושית. עכשיו יש פה משהו יפה, וזה כאילו תכלס משהו יותר חשוב לי, ה-explain variance ratio, שזה אומר לי באמת עד כמה ה-PCA היה טוב. אז בואו נראה. כלומר יש לי שתי ערכים, מה שזה אומר לי, זה לוקח לי את הערך העצמי הראשון, כאילו יש לי שתי ערכים עצמיים, זה לוקח לי את למדה 1 חלקי הסכום, ולוקח לי את למדה 2 חלקי הסכום, אז זה כאילו מה שאתם רואים כאן בעצם. ועכשיו להבין עד כמה ה-PCA שלכם היה טוב, אתם צריכים לקחת את הסכום ככמות הלמדות שבחרתם. כלומר אם בחרתם R, אז תיקחו למדה 1 פלוס למדה R, חלקי סך כל האפשריים, כאילו אם הייתם ב-RD אז למדה D, וזה בעצם כביכול כאילו כמה וריאנס שמרתם עליו, כמה וריאנס ה-PCA שמר עליו. ועכשיו כאילו אם אני לוקח את R להיות D אני מקבל 1. אז אני רוצה כאילו לפחות שזה כמה שיותר גדול, אבל יש לי טרייד אוף של גם לקחת R קטן כדי לפחות שיהיה לי פחות מידע בעצם. כלומר לשמור על כמה שיותר זיכרון. אז זה בעצם מה שזה אומר, וגם ראיתם את הפיתוח בהרצאה על הדבר הזה. ונראה שיטה כאילו ממש יפה לאיך להחליט איך להשתמש בזה כדי להחליט מה הכמות פרינציפל קומפוננטס הכי טובה. אז בואו נראה. אז אנחנו כבר נגיע לזה. קודם כל יש לי פה את הדאטה של אמניסט, אני עושה לו אימפורט, סבבה, וזאת פונקציה שעושה לי כאילו פלוט של הדיג'יטס, כלומר מה זה אמניסט, כאילו רק להזכיר לכם, כל וקטור מייצר לי ממש מספר שמישהו כתב, כאילו הוא מייצר לי תמונה, אבל כאילו כל וקטור הוא ב-R 70 ו 786, אם אני לא טועה, וזה כאילו מייצג לי תמונה, ממש כאילו מטריצה. אז איך אני אעשה פלוט לזה כמטריצה? אני פשוט
יעביר אותו ל-R, אם אני לא טועה, 24 כפול 24. אז זה פחות או יותר כאילו מה שהפלוט הזה עושה, הוא כאילו כל פעם עושה את הרישייפ הזה, סליחה, 28 על 28, ועושה כאילו פלוט של הכל, ממש כמטריצה. אז בואו נראה. אז קודם כל אני לוקח את הדאטה של MNIST, עושה לו train test split, ובואו נראה. ועכשיו, אתם זוכרים את שיטת האלבו מלפני כמה תרגולים? אז בואו נשתמש בה. מה? נכון? אז בואו נשתמש בה פה. כלומר, אני אעשה דבר כזה. רגע, איפה הפעלתי את ה-PCA כאן? אוקיי, זה מופעל כאן. אז אני לקחתי את הדאטה של ה-MNIST, ואני עכשיו מפעיל עליו PCA. ואם אתם זוכרים, יש לנו 700, כמה זה יוצא? בואו נריץ את זה עוד פעם. יש לנו 784 פיצ'רים, ועכשיו אני אעשה דבר יפה. אני אסתכל על ה-explained variance ratio, שזה אומר לי כאילו לכל principal component כמה variance נשמר בו, שזה בעצם, רק אני אריץ, ובואו ניקח את זה, בואו נראה מה זה אומר. כלומר הדבר הזה, זה ממש הריישיו שהסברתי לכם לכל principal component. ואתם רואים שזה מתחיל במשהו יחסית גדול, כאילו לא באמת גדול אבל יחסית, וככל שאתם מתקדמים, זה קטן ממש כי זה ממוין, עד שאתם מגיעים לדברים שממש כאילו זניחים ואפשר להוריד אותם. זה מה שזה אומר. ועכשיו אני יכול לקחת את הסכומים החלקיים, את סדרת הסכומים החלקיים, כלומר פונקציה שנקראת קמסם, על זה, וזה הסכומים החלקיים. אז בעצם, אמ, אז רואים שהדבר הזה הוא מונוטוני עולה, כי זה כל פעם סכום שגדל, וזה כל פעם הווריאנט שנשמר לי כאילו עם שתי קומפוננטס, עם שלושה קומפוננטס. ואפשר לראות שיורדים, מגיעים פה כבר לערכים ממש גבוהים, איפשהו פה אני אפילו ב-0.99, אבל שימו לב שזה עוד ממשיך, פחות או יותר על אותם ערכים. כלומר, יש לי הרבה principal components, כאילו הרבה ממדים שאני יכול להיפטר מהם, זה מה שזה אומר לי בעצם. ועכשיו, בהינתן כל הרשימה הגדולה הזאת, אני אעשה את הפלוט הבא. זה ממש פלוט של הרשימה הזאת. אז אפשר לראות שבאמת הרשימה הזאת, כלומר, הסכומים החלקיים, זה גדל ממש, למה זה מופיע ככה? כאילו ציר ה-X זה ה-dimensions, ככל שאני עולה ב-dimensions, כלומר כמה ערכים אני כן שומר, שימו לב שהרשימה הזאת גדלה ממש ממש, ממש מהר, עד שאתם פה מגיעים איפשהו למימד 100-150, שזה פתאום כזה מפסיק לעלות יותר מדי. שימו לב, נניח אם אני כאן, יש לי בערך בואו נגיד 0.95 עם 100 מימדים, עם 150 מימדים. אם אני עובר ל-200 מימדים, זה לא משתנה יותר מדי, אז לא שווה לי להוסיף את ה-50 מימדים האלה. אז אני אעצור איפשהו שהעלייה הזאת מפסיקה לעלות פשוט, וככה אני אחסוך הרבה דאטה בעצם. אז ככה בעצם אתם בוחרים את כמות הקומפוננט שאתם רוצים, אוקיי? אז תגידו אם יש שאלות על הדבר הזה. אז בואו נמשיך. אז עכשיו אחרי שכאילו עשיתם את הדבר הזה, את האלבו מתוד, וזה בערך יוצא, זה 154 אמור לצאת, אז בואו נעשה עכשיו PCA עם 154. היה לנו ממש 760 ומשהו פיצ'רים, ואנחנו משתמשים עכשיו רק ב-154, שזה חוסך הרבה זיכרון. אז בואו נעשה פשוט פיט טרנספורם על הדאטה, וגם נסתכל על ה-reconstruction, כלומר נעשה inverse transform, ובואו נעשה פלוט. אז אפשר לראות שזה התמונות המקוריות שלנו, וזה אחרי ששמנו בתוך ה-PCA ועשינו reconstruction.
זה בעצם קומפרס, זה נראה לי חלקי 7 מידע, וזה, טוב, זה קצת מטושטש, אבל אפשר להבין את זה. אז זה כאילו מה שיפה ב-PCA. יש כאילו גם אלגוריתמים יותר טובים, אבל אלה בינתיים. אז זהו, אז עברנו על PCA. בואו עכשיו רק נראה שיטה קצרה על אינקרמנטל PCA, שתכלס מה זה אינקרמנטל PCA? זה PCA פשוט שהוא כל פעם לומד על באצ'ים. גם פה אנחנו לא ניכנס יותר מדי לתיאוריה של אינקרמנטל PCA, כי גם בהרצאה לא נכנסים יותר מדי. אבל גם פה אני אלמד עם 154 components כמו למעלה. אני כל פעם לוקח איזשהו batch, אני מחלק את הדאטה שלי X-Train ל-N batchים, עובר batch ועושה partial fit, כלומר לומד רק על הבאצ' הזה, ככה באיטרציות. ואחרי שיש לי את האלגוריתם מוכן, אני עושה טרנספורם על הדאטה, עושה אינברס, ובואו נעשה את אותו פלוט כמו של למעלה. אז אפשר לראות שאין יותר מדי הבדל. זה אולי טיפה יותר מטושטש האינקרמנטל PCA, כי זה בכל זאת קירוב ל-PCA. סבבה, אז זה עוד שיטה נחמדה שתכירו. אז כאילו זה שימושי שיש לכם דאטה סטים ממש עצומים, שכאילו PCA לא יכול לרוץ לכם. סבבה. אז בואו נעבור לדבר הבא. אז עכשיו, הדבר האחרון זה קרנל PCA. עד עכשיו PCA היה בעצם מודל שהוא ליניארי. זה מודל שהוא לא ליניארי. אז קודם כל בואו נתחיל בלייצר דאטה. בואו ניקח את make Swiss roll, שכאילו מה זה make Swiss roll? זה בואו נראה את הפלוט למטה. זה הדבר הזה. זה איזשהו מניפולד שחי ב-R3, אבל זה מניפולד שהוא דו-ממדי. אז זה בעצם הדאטה שלי, והדבר הזה מחזיר לי גם X'ים, כלומר הנקודות של הדאטה, וגם T, ש-T הוא כאילו פרמטריזציה של הדבר הזה, שכאילו מתחיל כאן, אני חושב, מאפס, אז רק נותן לכם כאילו צבע לצבעים, לנקודות, ואז הוא מגיע לאחד. סבבה? אז זה בעצם הדאטה שלי, ועכשיו יש לנו פה 1000 דוגמאות ב-R3, ו-T גם הוא כל פעם סקלר שעולה. אז עכשיו בואו נפעיל קרנל PCA עם שתי קומפוננטס, כלומר נוריד את זה לדו-מימד, ונשתמש בקרנל RBF, שזה האי בחזקת הדבר הזה שראיתם. ויש כאילו הרבה קרנלים, ובואו נראה, ונעשה פי טרנספורם. סבבה? אז כאילו זה פחות או יותר מה שזה עושה. עכשיו, אני רוצה סתם לראות את הפלוטים, כלומר מה קורה אם אני עושה קרנלים שונים. מה קורה אם אני עושה ליניאר, RBF וסיגמואיד. וגם אני לא רוצה להיכנס לתיאוריה, כי נראה לי עשיתם את זה בהרצאה וכאילו חבל על הזמן. אז בואו נראה, עשינו אז בעצם 3 קרנל PCA'ים, ובואו נעשה פשוט פלוט, סאב פלוטים של כל אחד מהם. כלומר כל אחד מהם סאב פלוט, ואני עושה סקאטר פשוט של הנקודות, וכל הדברים האלה באמת לא מסובך, ואני אקבל את הדבר הבא. אז זה הדאטה סט המקורי שלי, וזה אחרי שאני עושה את ההטלות. אז שימו לב, זה שאני עושה ליניאר קרנל, שאפשר לראות שהוא כזה שמר על הצורה הזאת, כלומר כנראה זה איזשהו היפר מישור כזה שממש חותך את זה באמצע, כנראה זה מה שזה עשה. גם סיגמואיד יצא די דומה, אולי טיפה סיבב את זה, אבל יצא דומה, אבל RBF קרנל ממש שינה לי את כל הצורה. וזהו, זה כאילו מה שיפה כאן, שהנקודות האדומות באמת כאילו קרובות אחת לשנייה, והצהובות קרובות אחת לשנייה, שזה כאילו כביכול שימר על המטריקה של התת מטריקה במניפולד הזה. עכשיו האם זה כזה טוב? לא, יש אלגוריתמים שהם הרבה יותר טובים, אבל זה סתם שתראו. סבבה, אז כאילו תגידו אם יש שאלה על הדבר הזה. אז בואו נמשיך. עכשיו הדבר האחרון שאני רוצה שנעבור עליו זה טיסני. עכשיו טיסני, כן אני יודע, בסדר, זה המטה מרצה כאילו שלח לי את החלק הזה. הוא אמר לי לא להיכנס כאילו יותר מדי לעומק, אבל בואו פשוט נראה כאילו מה זה עושה. אז קודם כל טיסני זה גם שיטה של הורדת ממדים, שהיא קצת יותר טובה מ-PCA. היא כאילו מבוססת על הסתברויות ולא על מרחקים.
עכשיו לא ניכנס להסבר התיאורטי גם כי לא עשיתם את זה בהרצאה, אבל לפחות שתראו את המימוש, תראו זה משהו ממש יפה. אז זה פונקציית utility, מה שחשוב לי, אמ, בואו נעשה import ל-load digits, כלומר דאטה סט של מספרים. בואו ניקח רק את הספרות 6, ניקח x ו-y, ובואו נעשה סאפלוט לכל התמונות האלה. זה בעצם חלקים מהדאטה סט שלי, ועכשיו פשוט להפעיל טיסני זה שורה אחת גם, כאילו sklearn, טיסני קשור ל-manifold learning שגם לא נכנסתם לזה בהרצאה יותר מדי, אבל עושים לזה import, טיסני עם 2 components, ואז הפונקציית utility, תראו כאילו איזה יפה, איזה היטל בעצם זה מצא לי. כלומר, הדוגמאות שהן 4 הן חיות כאן, הדוגמאות שהן 1 חיות כאן, וגם 1 כאילו גם נמצא כאן, וזה ממש כאילו הפריד לי את הדאטה הזה. עכשיו כאילו זה יכול להיות יפה להפעיל טיסני נניח לפני רשת נוירונים, אם אתם רוצים כאילו יהיה לה קצת יותר קל ללמוד, למרות שזה לא תמיד מומלץ, כלומר תלוי. בעצם, כלומר אתם יכולים להפעיל שיטה של הורדת ממדים לפני רשת נוירונים, אבל אם יש לכם GPU חזק אז עדיף כבר ללמוד גם את כל הפיצ'רים פשוט דרך רשת נוירונים אחת ובלי לעשות טיסני או דברים כאלה. אז זהו, זה סתם הערה שרציתי להוסיף, למרות שעדיין אתם לא ממש על רשתות נוירונים, עשיתם רק הרצאה אחת על זה. וזהו, תכל'ס סיימנו, כאילו תגידו אם יש שאלות. האמת רק אני רוצה סתם להסתכל פה אם יש משהו נחמד שאני יכול להראות לכם. ה-Dimensionality Reduction? לא, אני אוסיף אותה השבוע. האם שווה להראות פה משהו? אמ, לא, האמת אין פה משהו יותר מדי מעניין בחלק הזה. סבבה, אז סיימנו, אוקיי. אוקיי. יש לי גם את הדקות שאתה לוקח. ביי.